שבנו אליכם. כולנו נמצאים בבית, נהנים מזה בדרך כלל, אבל הקורונה יחד עם שבת וחג ועוד חג ועוד שבת, לפעמים הסיר מבעבע ויש גם מתחים. איתנו נועה שלו, מנהלת תוכנית גישורים בעמותת מוזאיקה. שלום נועה. שלום שרה, מה שלומך? בסדר, טוב שקוראים לך שלו, אז אני יודעת שבסופו של דבר הגישורים נעשים ברוח טובה. אני לא אדבר איתך עכשיו על הקצוות, שאנחנו יודעים על דיווחים לצערנו, על אלימות במשפחה, על עלייה באלימות במשפחה ואלימות בין בני זוג, אבל אני רוצה לדבר איתך על משפחות נורמטיביות, שבהם בכל זאת הימים האלה באמת גורמים לפעמים לחיכוכים, ככה תני כמה טיפים להתנהלות בבית. בסדר גמור. לפני שאני נתחיל ככה ונצלול אולי לסכסוכים בבית, אז חשוב לי להגיד, קודם כל, תוכנית גישורים זו תוכנית של משרד העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים, בניהולה של מוזאיקה, ואנחנו עובדים ביחד עם 44 מרכזי גישור ודיאלוג בקהילה, ששייכים לרשויות המקומיות, שמושתתות בעצם על פעילות של מאות מגשרים ברמה הכי גבוהה בכל הארץ, מגשרים מתנדבים. ויש לנו פעילות שנספר עליה תכף, איזשהו מיזם של קו חם שהקמנו, שהוא בעצם לרשות תושבים בכל מדינת ישראל, שיכול ללוות ולתת מענה לסכסוכים בעת הזאת. גם בבית, אבל לא רק בבית. אוקיי. אז באמת, כן. וזה חשוב, באמת שאלת על טיפים בבית, ואת יודעת, כבר שאלו אותי אם אפשר לשלוח את הילדים להתקשר אל המגשרים בקו החם. התשובה היא כן, אפשר. וגם באמת זוגות, כמו שאת אומרת, גם משפחות נורמטיביות, אבל גם כשיש משברים יותר עמוקים, משפחות שהן לפני, תוך כדי או אחרי, הליכי גירושין אפילו, יכולים להתקשר ולהיעזר במגשרים שלנו, בקו החם בדרך האתר. אז רגע, בואי, אם כבר את מעלה את זה, בואי תגידי את המספר של הקו החם, שאם יש כאלה שצופים בנו עכשיו ומרגישים שהם רוצים לשתף. הנה, אנחנו רואים את המספר, אתם יכולים לרשום אותו. מה בעצם השירות שאתם נותנים אם מישהו מתקשר? אז כל אחד שיפנה אלינו יקבל מענה. שוב, גם אפשר להשאיר הודעה באתר וגם דרך הקו החם, באתר גם מופיעות השעות. עכשיו הוא מאויש וזמין לרשותכם. מגשר עונה לטלפון ומפנה אתכם או לפי מומחה, יש לנו כמובן מומחים בתחומים שונים של יישוב סכסוכים, או למרכז גישור הגיאוגרפי הקרוב לביתו. והוא מקבל מענה תוך 24 שעות על ידי מגשר מומחה. יש לנו גם מגשרי משפחה, קהילה, תחומים שונים שאפשר גם יותר לפרט ולהעמיק בהם. והמגשר בעצם נותן איזושהי, תראי, זה באמת מורכב לרוב, אם את פונה לצורך הליך גישור, את הולכת למרכז הגישור הקרוב לביתך, ההליך נעשה בחדר עם מספר מגשרים וכל המשתתפים ביחד, זה כמובן לא אפשרי, ולכן התאמנו את כל השירותים שלנו בכל הארץ לעבודה אונליין. אפשר גם לעשות הליך גישור מרחוק דרך זום, ואפשר לקבל איזשהו ליווי טלפוני על ידי מגשר, מה שאנחנו קוראים אימון ליישוב סכסוכים או עזרה ראשונה. לדוגמה, אם את יודעת שאת הולכת לקיים היום בערב שיחה משמעותית, לא פשוטה, עם השכנים שלך בבניין, סביב נושאים של רעש, עם המעסיק שלך, סביב נושא המשכורת שלך, עם בעל הבית שלך, כי את צריכה הנחה בסחירות וכולי, גם על דברים כאלה אפשר להתקשר ולבקש עצה ממגשר, או חשיבה משותפת איך נכון לפנות, איך נכון לנהל שיחה כזאת, והמגשר יכול יחד איתך לנתח את הסכסוך ולתת לך ככה טיפים או חשיבה משותפת איך לגשת לזה. חשוב לומר, נועה, שכל השירות הזה הוא חינמי, אני מבינה, והוא בהתנדבות מלאה, והוא לחלוטין דיסקרטי, נכון? הוא בסודיות מוחלטת, הוא בחינם, והוא באמת, הוא הודות למאות מגשרים ברמה הכי גבוהה שיש, שמתנדבים גם בשוטף במרכזי גישור ודיאלוג בקהילה. מקסים. נועה שלו, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, בשמחה. ושלום לדוקטור הרב מרדכי ליפו. אני שאלתי אותה לפני כן איזה שהם טיפים, ואני חושבת שהטיפ הראשון שצריך לתת לבן אדם זה להגיד, קודם כל תטפל בעצמך. תרגיע את עצמך, ובאופן מקרי או שלא מקרי, יצא לנו ככה לדבר אחד אחרי השני.
ואתה בעצם רופא, ופיתחת מוצר שיכול לסייע בהפחתת מתחים ולחץ, דבר שחשוב תמיד, חשוב בריאותית גם, וחשוב עוד יותר בתקופה הזאת. תוכל לספר על זה? קודם כל אני מצטרף למה שאמרת עכשיו, כן? שאני מטפל גם הרבה בגישור, בזוגות, ואני חושב שהבעיה היא קודם כל שאדם עצמו יהיה רגוע. להוריד את הלחץ. אנשים, רובם של אנשים לחוצים, וזה אני חושב אסון. ואם נצליח להוריד את הלחץ, קודם לזה גם סטרס, אצל רוב האנשים, זה ישפר מאוד את הבריאות שלהם. לא יודע, 80-90% מהמחלות, זה, זה נובע מלחץ נפשי, זה אסון. כלומר, זה ידוע גם על פי הרפואה, שיש כן, קשר כן, כן. לחלוטין. יש בשנים האחרונות הרבה מאוד מחקרים על זה, הדברים מאוד מובנים, יש, יודעים איך זה עובד, ו... ואנחנו ממש מתמקדים בזה, ובתקופה הזאת של הווירוס, הקורונה, זה עוד הרבה יותר חשוב, כי הלחץ פוגע במערכת האימונית, מה שנקרא, גם מאפשר, זה גורם לזה שאנשים מקבלים את המחלה, כן? למה אנשים זקנים? הרבה יותר חולים, בגלל שהמערכת האימונית שלהם חלשה יותר. חלשה. ואצל הזקנים האלו שלא לחוצים, אז הם לא יקבלו את המחלה, כמו צעירים. כן? זה ממש חשוב. מעניין. וגם... כלומר, יש המושג נפש בריאה בגוף בריא, כלומר, הנפש כשהיא בריאה, אז הגוף גם בריא. זה העתיד של הרפואה. מעניין. לפי דעתי, רק רגע אני רוצה להגיד עוד משהו, וגם אצל אנשים שכבר חולים, אנחנו, יש לנו ניסיון קטן, אבל אנחנו, ככל שאדם רגוע יותר, ואנשים לא חוצים כשהם חולים. כלומר, אתה עכשיו מטפל גם באנשים שחלו בקורונה, כן. ואתה רואה תוצאות, בוא נראה, מה יש לך על האצבע בעצם עכשיו? האצבע זה פשוט, קודם כל השיטה שלנו היא... תראה את זה רק שהמצלמה תראה. כן. השיטה שלנו היא להשמיע מוזיקה, נגינה, לפי דופק הלב. אוקיי. כן? ואם יהיה לי קצת זמן, אני אסביר למה. כן, איך. בהחלט. למה בעצם? כן. אצל אדם בריא, הדופק לא קבוע. הוא כל הזמן משתנה. והשינויים האלו קשורים למוח. זאת אומרת, אתם כולם יודעים, אדם מתרגש, אז הדופק שלו עולה. כן. כן? ובאופן טבעי יש קשר ממש בין המוח והלב. כן? והקשר הזה הוא על ידי מערכת עצבית מיוחדת שקוראים לה מערכת עצבית אוטונומית. אז כן. בלי להיכנס ממש ממש למכניקה של זה, אז כמו שאתה מסביר, בעצם מה שקורה במוח משפיע על איך שהלב שלנו עובד, זה אנחנו באמת יודעים. כן. מה עושה המוזיקה ולמה, ואיך היא מושמעת כמו הלב? אז רגע, אני רוצה להסביר את זה, כן. אז אמרנו, זה דברים שכל אחד צריך לדעת. מה זה המערכת העצבית אוטונומית? זה מערכת עצבית שמשפיעה על כל האיברים הפנימיים. וגם על המערכת החיסונית, האימונית, כן? וכשהמערכת הזאת היא תקינה, מאוזנת, יש מה שנקרא סימפתטי, פרסימפתטי, מי שמכיר את המושג האל, כשהמערכת הזאת מאוזנת, אז האדם הרבה יותר בריא. וזה יכול אפילו להוסיף ממש שנות חיים. שנות חיים. כן. כן? והמערכת הזאת גם משפיעה על המוח עצמו. כן, כשאדם רגוע, הוא גם חושב יותר טוב. כן. הרבה, יש פגיעה ישירה של הלחץ הנפשי על יכולת החשיבה. כן? עכשיו, מה שאנחנו עושים פה, אנחנו שומעים את הלב שלנו דרך מוזיקה. כן? ואצל אדם בריא, אם את רוצה, אפשר לשמוע את זה. לא נספיק עכשיו. לא נספיק עכשיו. אצל אדם בריא, הקצב משתנה כל הזמן.
ואדם שומע את השינויים האלו, והקצב הזה גם קשור לנשימה. כשאדם שואף אוויר, הקצב נהיה יותר מהיר, כשהוא מוציא אוויר, הוא שומע שהמוזיקה נהיית יותר איטי. ועל ידי זה, לאט לאט, הוא נכנס לרוגע עמוק, אמיתי. לא רק כשאדם חושב שהוא רגוע, הוא באמת רגוע. ובאפליקציה שפיתחנו, אתה רואה את זה על המסך, הוא נותן לך מה המצב, ואם עושים את זה כל יום, נגיד איזה רבע שעה, סוג של מדיטציה כזאת, כן? אבל זה לא סתם מדיטציה, זה מדיטציה מדויקת. מדויקת, שהיא ממש מודדת בו בזמן את קצב פעימות הלב, ואני יכולה בעצם, אם אני מצליחה להיכנס לזה, להשפיע על איך הלב שלי פועל, ובזה זה גם עוזר בעצם לריפוי, כמו שאתה אומר. ממש ממש מדהים. מי שרוצה ללמוד על זה עוד, או אפילו להתרשם, אני מבינה שזה ממש נמצא... איך זה נקרא? כינור לב. כינור לב. כן. ככינורו של דוד המלך. כי אני אומר שזה השיטה של דוד המלך. ככה דוד המלך היה מצליח להרגיע את שאול המלך. ככה כתוב בזוהר, שדוד המלך היה מנגן לפי הדופק שהרופא בודק. ככה כתוב בזוהר. וואו, יפה, יפה. אז כינור לב, הדרך של מי שככה רוצה באופן כללי להוריד סטרס, זה חשוב לכל מי שנמצא בבית, לכל אחד ואחד, ובוודאי ובוודאי למי שמתמודד עם מחלה. דוקטור מרדכי ליפו, תודה רבה. בבקשה. על הדברים. ראינו את זה תוך כדי עובד. תודה רבה על התצוגה שעשית לנו כאן, ובריאות טובה לכולם. מועדים לשמחה. כולם, מועדים לשמחה. אנחנו עכשיו לענייני חינוך, ואיתנו רם שמואלי, תת אלוף במילואים, מייסד משותף של הקבינט הציבורי לחינוך. שלום רם. שלום, מועדים לשמחה. חגים מוזמנים לססון. טוב, אז אתם קוראים בעצם לממשלה לבנות מערכת חינוך שתאפשר בעצם למידה אחרי חג הפסח, גם, אני מבינה, גם אם לא חוזרים ממש לכיתות. אנחנו בעיקר, קודם כל, רוצים לחזק את המחנכים ואת המנהלים ואת המדריכים שבאמת לקחו הובלה, גילו מנהיגות בשטח. תראו, למעשה, וזה טוב שזה קורה, השתנה, אנשים בשטח, היזמות הישראלית הגיעה לסיעה שמנהלי בתי ספר ניהלו תוכנית לימודים, והשליטה מלמעלה למעשה קצת השתתחה. ההובלה היא בשטח, מנהלי בתי ספר, מורים, מדריכים, גננות וכו'. וזה היה עד עכשיו, הלמידה מרחוק, הרי לא תכננו אותה, היא קרתה לנו, ואנשים הפתיעו. בגדול, במודלים מאוד מאוד חדשים. ועכשיו, אחרי הפסח, יש מין איזו מילה שנקראת אסטרטגיית יציאה. לא צריכה להיות אסטרטגיית יציאה, צריכה להיות אסטרטגיה בנייה. אנחנו עומדים לבנות פה תפיסה של חינוך חדש. אגב, כל מדינות העולם שאנחנו איתן בקשר, הקבינט הציבורי לחינוך, כל הנושא בנצ'מרקים עם מדינות בעולם, רואים שכולם מבינים שזה עכשיו, בתוך המצוקה של מחלה, של משבר כלכלי גדול, אפשר לייצר מודלים חדשים, ולמשל, נגיד, ברור שהולך להיות חזרה מדורגת, אולי יום לומדים ילדים ויום הם בבית וכו', זה בדיוק המקום עוד פעם ליצור מודלים חדשניים, כמו שבנינו, לא בנינו, המנהלים בנו, המנהלות, המחנכות, בנו מודלים חדשניים של למידה מרחוק, עכשיו ילמדו מודלים שאתה לומד בכיתות קטנות, אגב, זה, גם זה חלום, אתם זוכרים את מחאת הסרדינים, שצפוף בכיתות, למורות קשה עם 36 ילדים, אז פה פתאום יהיו אולי קבוצות יותר קטנות, יהיה שילוב בין למידה מרחוק ללמידה פיזית, יהיה משימות לפעמים שאתה לוקח איתם לך הביתה ביום שאתה לא נמצא בבית ספר, ולעומת זה הילדים שנמצאים, נמצאים ביחס אישי של מחנך יותר גבוה. איך זה עומד ביחס לתוכנית שפרסם היום שר החינוך הרב רפי פרץ יציאה לאיזשהו ניסיון לקיים מערכת לימודים? קודם ראית כל, אותה? נחשפת אליה? בוודאי, קראתי הכל. המגמות הן מאוד חיוביות. והדבר הכי חיובי
שמפסיקים עם האשליה של שליטה מלמעלה. צריך לייצר את המסגרת, ובאמת הרב רפי פרץ יצר איזשהו מסגרת בהובלתו, בהובלת מנכ״ל משרד החינוך. ועוד פעם, ברגע שאתה משחרר למנהיגות בשטח, קורים דברים מדהימים. אני אתן עוד דוגמה, זה הנושא של ההורים. הרי ההורים תמיד אומרים, החינוך מתחיל בבית. אבל פתאום ההורים גילו שהם חשוב להם הקשר עם המורה, או עם המנהל, או המנהלת והמורה, והפעם לא ברגע של תקיפה, לתקוף אותם, למה לא דאגתם לילד שלי וכו', אלא דווקא בקטע שאנחנו שותפים בברית של חינוך. כן, הורים, אני לא בטוחה שזה הורים... לגמרי מדויק התובנה הזאת שלך, מפני שבאמת יש גם בסוף משפחה שיש בה, שהיא ברוכת ילדים, ההורה פתאום צריך להיות מורה של המון ילדים, יש זום עם זה, יש פגישה עם זה, תענו, בסוף ההורה צריך לבחור אם הוא מנהל בית הספר שבבית או שהוא עובד. את צודקת ב-100%, אפילו יותר מזה אני אגיד, שגם פערים בחינוך, הרי אחד הדברים שהקבינט הציבורי וכולם מנסים לסגור פערים בין חזקים לחלשים, אז כרגע הלמידה מרחוק והסיטואציה דווקא במקומות מסוימים מרחיבה פערים, שזה ממש לא טוב. כן. אבל במנהיגות נכונה, גם במקומות יותר קשים, אפשר דווקא לסגור פערים. אני אתן סתם דוגמה. ילד, נגיד, באיזשהו מקום עם סוציו-אקונומי נמוך, באיזשהו עיר בצפון או בדרום, פתאום יכול ללמוד שיעור אצל המורה הכי טוב והכי מתקדם בתל אביב, ואולי מהרווארד. כמובן שכל הדבר הזה זה חלום, כן? זה לא שזה קורה בכל מקום. הקשיים הם רבים, זה התקדמות בתנועה, אבל בהסתובבות שלנו בשטח, הסתובבות בשטח אגב זה בעיקר עוברים משיעור לשיעור, כן. מכיתה לכיתה, ורואים מורים ומורות שעושים יצירה פדגוגית חדשה. כן. ונוצר האמת אמון שהמון המון שלא שנים, נכון, המון שנים דיברו על זה שהמערכת צריכה להתקדם, ולעבור מלוח וגיר לדרכים יותר שמנצלות את הדיגיטליות, ופה פשוט נדחפנו בעל כורחנו לעשות את השינוי הזה, ומעניין כמה מהשינוי יישאר איתנו וכמה נרצה לחזור ללוח וגיר. נשברות המון פרדיגמות, ובעוד 10 שנים יהיו מדינות שיסתכלו אחורה, לפני 10 שנים עם זיהות ההזדמנות, שהולכים לעשות שינוי גדול בחינוך, יהיו מדינות שלא זיהו את ההזדמנות. המדינות שזיהו את ההזדמנות, ואני מאחל לנו שישראל תהיה אחת מהם, הם יהיו בפער אדיר מעל המדינות שניסו, בואו רק נעשה אסטרטגיית יציאה, נחזור למה שהיינו רגילים. אגב, זה נכון בחינוך, זה גם יהיה נכון בכלכלה. כל מי שחולם שרק ייגמר הקורונה ונחזור למה שהיה, הוא למעשה לא מבין את ההזדמנות הגדולה דרך משבר, כן? אנחנו במשבר כן, גדול, כן. משבר כלכלי, הזדמנות מאוד מאוד גדולה למנהיגות החינוך. אגב, שימי לב שאני לא מכיר מורה או מורה או מנהל שמבקשים לעזוב את תפקידם בעת הזאת. ולא רק בגלל שבחוץ יש אבטלה, אלא גם בגלל שיש יצירה פתאום, נתנו להם את המושכות לידיים. כן. ולכן קוראים פה הזדמנויות גדולות, אפילו הבגרויות. אם את שמה לב שמדברים על בגרויות שצריך להקטין את כמות הבגרויות ב-20 שנה, רק אף אחד לא מצליח לעשות את זה. והנה פה, לנגד עינינו, נשברה פרדיגמה, אפשר לעשות 3-5 בגרויות, ואת זה, כמו שאמר, בצדק, החוכמה הגדולה של ישראל לעשות את זה הלאה. הקבינט הציבורי לחינוך נועד לתמוך את הממשלה, כל ממשלה שלא תבוא, כדי שהיא תצליח לעשות את השינוי הגדול בחינוך בישראל. רם שמואלי, תודה רבה שהיית איתנו. זו שעת רצון לחינוך, חג שמח לכולם. חג שמח. אנחנו להפסקה קצרה של פרסומות, מיד נחזור. שבנו אליכם, שוב מועדים לשמחה, ומועדים לשמחה, אודליה ברלין. חגים מוזמנים לשמחה. מה שלומך? האמת שטוב, לא נעים להגיד. אבל האומנית, יוצרת, מופיעה, ואין מכל זה מההופעות. אני גם מורה. וגם מורה, נכון, מורה של הילדים שלי. אז באמת בהתחלה מצאתי את עצמי וואו, אין כלום, ומה אני אעשה? ופתאום אין לך זמן. כן, אין לי זמן. זה באמת אחת התקופות המוסות בחיי, קרו כמה דברים מעניינים. ברצינות, איך יכול להיות?
אחד, העולם קצת תעת, תמיד יש לי קושי להדביק את הקצב, אני מוציאה שירים נורא לאט, ואני מתלבטת עם כל דבר, ואיך ללכת. אז סוף סוף העולם כולו הבין שהקצב הוא של אודליה, והתאים את עצמו אליי. בדיוק. ואז אני התאמתי את עצמי, אז הוצאתי שיר, שזה דבר שהוא ממש נדיר, שיר אישי שלי, שכתבתי לפני כמה שנים, אבל פתאום הבנתי שהוא הכי מתאים עכשיו, כל כך הרבה שנים אני חושבת איך, ופתאום תוך שלושה שבועות השיר בחוץ, נגנים שלחו את ההקלטות והמפיק הרך, כאילו פשוט זה היה הזמן שלו. וחוץ מזה, בפורים הייתי במסיבה, במגדל עוז, שכל משתתפות המסיבה היו צריכות להיכנס לבידוד, ובזכות הדבר הזה שכאילו היה צרה, קרה לי משהו מדהים, עשינו ביום חמישי הזה של הבידוד התוועדות בלייב. וזה היה פשוט מדהים לראות איך הפלטפורמה הזאת היא אינטימית ועובדת. ובקיצור, אז אני משדרת המון בלייב, גם פתוח למי שרוצה, וגם יש הרבה הזמנות. איזה יופי. כל מיני מקומות. מדהים, את חושבת שזה, אפרופו השיחה הקודמת שהייתה לי בענייני החינוך, שהדברים עוברים לדיגיטליות, גם פה יהיה משהו? אני מקווה שבחינוך הלמידה תעבור איפשהו לדיגיטליות, אני חושבת שזה, לא יודעת אם דיגיטליות זה המילה, אבל לצורה יותר יעילה. ושדווקא החברתיות היא משהו שכן יחזור בצורה שתמקד יותר את מה שאנחנו עושים בבית ספר. כן. יש לנו את השיר החדש? בוא נשמע אותו. הנה, השיר החדש של אודליה ברלין, שנולד בימי הקורונה. לא, הוא נולד לפני. הוא נולד עוד כמה, אבל הוא רק... היה לו הריון עוד. מחשבות רצות רודפות אותי, מה יהיה מחר, מה עוד שבוע, האם בכלל יהיה, ואם זה לא יקרה, זה לא מרפא, לא נותן מרגוע, לא משנה ממש כאילו, ממש נכתב לימי הבידוד. כן, ממש. זה, אני חושבת שבימי הבידוד לא הייתי יכולה לכתוב את זה יותר מדויק ממה שכתבתי אז, לפני כמה שנים. כן, אבל... יש לך באמת המחשבות רודפות עודפות? יש לך מחשבות על מה? המון. מה הפשר של הדבר הזה? יש לי המון מחשבות. שאני מאוד משתדלת שהם יהיו לטובה. זאת אומרת, זה משהו שסיגלתי לעצמי גם בחיים וגם עכשיו. אני משתדלת לסגל לי את זה, שבעצם אני מגלה, זה הייתה התחלת ההבנה שמה שקרה לי כשכתבתי את השיר, שהרבה פעמים שאני חושבת מה היה, אני נכנס לדאגות, ואז באמת מגיע לי עצב תהומי, כי אני לא יודעת מה יהיה. אבל דווקא כשאני, אם אני מוגנת רק במקום של כאן ועכשיו, בארבע קירות, לא רק הפיזיים, גם איפשהו הרוחניים של המציאות שלי העכשווית, אז רגע ועוד רגע ועוד רגע, זה בסדר. ואז גם עכשיו, בימי הקורונה... על זה נאמר, העבר עין, ועתיד עדיין, וההווה כערף עין, דאגה מיניים. וגם שמעתי משהו של חב"ד, שהרבי אומר שכתוב, הרי לא ייתן לעולם מות לצדיק. אז איך זה ייתכן? אנחנו הרי רואים צדיקים שקשה להם. אז הוא אומר, שאצל הקדוש ברוך הוא צינור השפע כל הזמן מכוון לשפע. ואנחנו אומרים, כל יום בברכת המזון, הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב. תמיד אנחנו אומרים, הוא היטיב, נכון, מה שהיה... יהיה טוב, הוא יהיה איטיב, נכון, מה שיהיה יהיה טוב, אבל מה אם עכשיו? מה אם להגיד הוא מיטיב, שכל רגע נתון, זה הטוב השלם האמיתי של הרגע. אז זה, ככה הוא אומר שזה ביטחון, זה ההבדל בין אמונה לביטחון. רק אסיים את הרעיון הזה, שקראנו פרשת שבוע, וראית את אחוריי ופניי לא יראו, ואני חושבת שזה העניין, שאנחנו תמיד רואים אחורה, נבין בדיעבד, אבל מה יקרה קדימה,
אנחנו לא נדע. ואנחנו צריכים לחיות איפשהו בהשלמה עם התחושה הזאת שלא נדע. ואני, בעזרת השם, אומרת, זה לא קל. אני מאוד מתגעגעת למשפחה שלי ולחיים שלי ולמציאות, ויש בוודאי הרבה דאגות, אבל איכשהו, כל רגע אני מאמינה שהקדוש ברוך הוא ישלח את את היכולת להתמודד איתו. כן, מתרגל לנו את שריר ההווה. וואו. זה שריר שצריך לעבוד עליו. נכון. ויש גם משהו שאני מניחה שמוליד גם יצירה, כלומר, אומנים אוהבים שמכבידים עליהם. יוצאים להם כל מיני דברים. נכון, למרות שזה נוגע בפרץ יצירה שהוא מאוד... הוא מעניין כי הוא פחות לשבת לכתוב, הוא זה יותר נוגע לי בלשבת לעשות, שפתאום שהעשייה הרגילה, שקצת הייתי כזה, אף פעם לא הייתי רגילה אליה, אבל הייתי רגילה אליה, נעצרה לי, אז פתאום חזר לי היצר הזה, הדחף של ההתחלה, של לעשות ולהתחדש. להמציא את עצמי. ולהמציא את עצמי, זה עדיין, שוב, פחות פוגש אותי בלשבת מול הפסנתר ולחשוב על מילים ומנגינה, הרבה יותר פוגש אותי, בלייצר כל הזמן פלטפורמות חדשות, בלחשוב איך אני מגיעה לקהל שלי, גם מה שאני חושבת שהוא מאוד נוגע לי, שפתאום בעצם נלקחה הפרנסה, אבל נשארה איזה מהות. ואני יודעת, אני עושה הרבה שידורי לייב, ואני מרגישה שהרבה פעמים אני... זה מצחיק, כי אני חשבתי שזה נשאר לי, אבל כשזה נאבד, אז אני הבנתי שזה אולי לא כל כך נשאר, שאני חושבת באמת נקי, וזה משהו שאני מקווה שישאר איתי... גם אחרי שלחשוב באמת נקי על הקהל, ונקי על המוזיקה, ונקי על מה שאני רוצה לעשות איתה. מה זה, את עושה ממש מופעים? אני עושה לייבים, זה אני והפסנתר בבית. כן. ממש הקהל כאילו אצלי בסלון. מדהים. והם יכולים לכתוב, אני לא רואה אותם, הם רואים אותי. מה, ואיך יודעים על זה? דרך הפייסבוק שלך? כן. בעיקר. מדהים. את לא הולכת לשום מקום, אני מצרפת עכשיו אלינו את דוקטור רפי קישון, וטרינר רב תחומי ומרצה. שלום, שלום. שלום וברכה. את הזמיר הגיע, אנחנו בימי האביב ובקושי נהנים מהטבע שמסביבנו. אנחנו לא, אבל מסתבר שכל החיות הן מאושרות. כן, אה? טוב להם בלעדינו. טוב כל סוף האדם, תשתלט להם על כל הטריטוריות. משאיר את השטח חופשי בשבילהם, והם יכולים לצאת וליהנות מהטבע הישן והטוב שלהם, לפני שהגיעו בני האדם וחמצו להם את כל המקומות הטובים. כן, אנחנו רואים גם ירידה בזיהום האוויר, וגם באמת כיוון שאנחנו לא נמצאים, אז ראיתי תמונות מדהימות של יעלים, אם אני לא טועה, בתוך אילת, ו... באמת החיות ככה יוצאות. כן, הן יוצאות להן ומרגישות הרבה יותר בטוח. אתם עכשיו מקרינים באמת כמה דברים משעשעים באמת, שבאמת מדגישים את זה שנהיה עולם הפוך. אנחנו, בני אדם, נמצאים בתוך הכלובים בגן חיות, והחיות מסתובבות חופשי ומסתכלות עלינו. הנה, גם הקריקטורה הזאת, כן, הבן אדם... פה אנחנו גם רואים גן חיות, האנשים, 2019, האנשים מסתכלים על החיות, השנה החיות מסתכלות על בני האדם שכלואים. תדעי לך שבמרפאה הווטרינרית שלי, ודרך אגב, כל המרפאות הווטרינריות פתוחות כרגיל, זה חשוב שאנשים ידעו. נכון. אם יש בעיה וטרינרית, לא נדחות אותה, מרפאות עובדות כרגיל, אפשר להגיע. אז שם אני רואה שהכלבים מרוצים במיוחד, כי הם אומרים לעצמם, העולם נפלא, הבעלים שלנו כל היום בבית איתנו, כמו שחלמנו. כשהם רוצים לצאת בכלל, אנחנו רק אלה שיכולים להוציא אותם החוצה לטיול, אבל רק אם אנחנו שמים להם קודם כל מחסום על הפה. כן, זהו, אז הכלבים שמים לאנשים מחסום על הפה, והם לוקחים אותנו לטיול בחוץ. בדיוק, זה התירוץ, ותראי, בהתחלה היו נטישות של חיות, כי לאנשים היה איזה חשש לא מבוסס כמובן, שאולי גם חיות המחמד יכולות להעביר את המחלה. זה כמובן אנשים שלא מבינים בווירולוגיה ווירוסים, הווירוס זה פרזיט מאוד ספציפי, מתאים כמו מפתח למנעול. במרפאה הווטרינרית אני הכי קרוב ללקוחות שלי, בלי כפפות, בלי כלום, כי שום מחלה לא עוברת מהחיות אלינו בני אדם, וגם לא ההפך. לכן אני היום מסתכל באמת בקצת רחמים על הקולגים שלי מעולם הרפואה, שהם עובדים עם החיה הכי מסוכנת, הכי מדבקת, הכי מפחידה, והחיות לא מדבקות. אחרי שאנשים הבינו את זה, עכשיו יש גל של אימוצים דווקא,
כי אנשים יושבים משועממים עם הילדים בבית, פתאום אומרים, וואו, אם היה לנו פה כלב, איזה יופי, זה כמו מורה ומטפלת ופסיכולוג גם יחד, הילדים יכולים לצאת איתו לטייל, הם משחקים איתו, הם מאלפים אותו, הכלב מאושר, כולם מאושרים, לכן אני מאוד מאמליץ לאמץ כלב. אני ביום חמישי דרך אגב אשתתף ביום אימוץ כזה ברשת, דרך זום של עמותת SOS, שעושה אירוע שלם, מראיינים כל מיני אנשים, אז אתם מוזמנים לבוא ולאמץ לכם כלב. מקסים, דוקטור רפי קישון, תודה רבה שהיית איתנו. שמחתי מאוד. להתראות. להתראות. כל טוב, ביי. אודליה, זה באמת מצחיק איך הטבע פתאום משתלט עלינו. את הוצאת שיר פעם מאוד עתיק, הוא לא שלך, קום הציח אותי קלה. נכון. שהוא ממש לימים האלה, ימי שיר השירים ופסח. ופריחה. ופריחה, ויש געגועים, לא פשוט לטייל. אם אני עכשיו אומרת לך, המקום הראשון שאליו את הולכת בסוף הקורונה יהיה מה? וואו, יש הרבה, אבל אני חושבת ששפעים. שמורת חוף השרון. אני בשנתיים האחרונות גרה ברמת השרון, ויצא לי קצת מזל עם הקורונה, כי יש לידי טבע שהוא בשטח המותר. ובשבת הלכתי וראיתי, אני כבר לא זוכרת אם זה היה שבת או חג לכם. מי זוכר? איזה יום היום ואיך קוראים לנו? כל כך הרבה פריחה של פרג וחרציות, וואו, וזה... מישהי אמרה לי שהטבע הוא עכשיו בסיטי פרטו מזה הרבה שנים, וצריך להבין שגם הקורונה, אני לא יודעת אם אני עומדת מאחורי זה או לא, אבל זה מה שהיא אמרה לי, גם הקורונה היא חלק מהטבע, היא חלק מהדרך שלו לאפס את עצמו רגע, באמת לצמצם אותנו. מעניין, כן, מעניין. ולא יודעת, זה מעניין, זה משהו, אני הולכת איתו ככה, שאני רואה את הטבע כל כך שמח. אותי זה דבר שהוא מאוד, סבא שלי היה איש טבע. וזה משהו שאני מאוד מחוברת אליו, לראות את התזוזות של הטבע ולהקשיב להן. באמת, הירוק היום ירוק מאוד, נכון. על זה נאמר. טוב, אני רוצה עכשיו לומר שלום לכתבנו הצבאי קובי פינקלר, שלום. קובי איתנו? קובי פינקלר, אנחנו איתך, האם גם אתה איתנו? שומע, שומע, שומע אתכם, כן. יופי, אנחנו שומעים אותך, איפה אתה נמצא? אנחנו נמצאים במלון הראשון של הקורונה, אם אפשר לקרוא לזה כך, דן פנורמה בתל אביב. מאז יש כבר למעלה מ-26 מלונות ברחבי הארץ, והיום אני מבשר מפי אלוף פיקוד העורף שהתווספו לכך עוד 6 מלוניות ברחבי הארץ, כאשר הכוונה היא להגדיל את כמות האנשים שישו במלוניות הללו. הערכה שלהם שעוד כ-2,000 ישראלים ישובו מחוץ לארץ ביממות הקרובות, בשבועיים הקרובים, ומכיוון שכל אחד ששב מחוץ לארץ, פרק הזמן שהוא יצטרך לשהות בבידוד הזה או במלונית הזאת, הוא שבועיים, הם כבר נערכו מבעוד מועד, וכבר היום שכרו עוד 6 מלוניות. כרגע אנחנו במלון דן פנורמה בתל אביב. קודם לכן, שרה, דבר יפה, הזדמן לנו בצורה נפלאה, שני אנשים, אחד גבר ואחת אישה, עלו כאן על מונית וחזרו לביתם, שוחררו אחת אחרי שבועיים, האחד אחר השבוע, ושניהם הולכו הביתה כדי לעשות את החג בתוך הבית שלהם. הסיפור של המלוניות הולך ותופס תאוצה. ברגע שמשרד הביטחון קיבל את האישור המיוחל ממשרד ראש הממשלה, וההנחיה הייתה כל כך ברורה שמשרד הביטחון יטפל בכך, אזי באמת התחילו לעבוד. ראינו את זה אתמול בערב, בלילה למעשה, בצורה הכי מוחשית שישנה. מטוס שמגיע מבלרוס, ממינץ ברוסיה, נוחת כאן בישראל סמוך לשעה 10 בלילה, עליו למעלה מ-100 נוסעים שהגיעו ממקומות שונים ברחבי אירופה. חלק מהאנשים עשו דרכם מברלין לכיוון רוסיה, מינסק, חלק הגיעו מערבות רוסיה, חלק ממזרח אירופה בכללותה. כולם קובצו להם יחדיו, וכאשר הם הגיעו למדינת ישראל, הם היו בטוחים שכל אחד ואחד מהם הולך לביתו. ארגנו להם כל אחד במשפחה שלו דירה פרטית, חדר פרטי, מלון אפילו כאלה שסיפרו לי על כך, והנה הם מגיעים לאחד המלונות בירושלים, ג'רוזלם גולד למשל, שם לוקח פרק זמן של כ-5 שעות עד אשר הם מתארגנים, כיוון שכל טיולית כזאת שמכילה 25 אנשים כדי לשמור על הביטחון שלהם, מורידה את האנשים, עושים את נעלי הבידוק,
תחילה הם עוברים כאן באוהל הזה שנמצא מאחוריי, האוהל של פיקוד העורף, שם יושב מפקד של פיקוד העורף, ממיין, שומע את הבקשות, שומע את הצרכים, מדברים עם כל אחד ואחד, הם נכנסים לקבל את האישורים להיכנס לחדרים, ואז סמוך לשעה 8:30 בבוקר, מערכת הכריזה של המלון מודיעה להם, יש לכם ארוחת בוקר. אבל אז מחליטים קבוצה של צעירים להתפרע, יוצאים בתחתונים לכיוון החדרים, לכיוון הלובי, לכיוון המסדרונות, רצים שם מתפרעים, לא רוצים את המלון הזה, לא רוצים את השהייה הזאת כאן, לוקח למלון ולפיקוד העורף להתארגן במשך כשעה ושלושת רבעי, ארוחת בוקר כבר לא קיבלו, לכן חלקם התלוננו, בסופו של דבר ארוחת הצהריים הגיעה, הובא לציון גואל, הובא למלון גואל, בהחלט פעילות לא נעימה, אבל טובה מבחינת פיקוד העורף. אני לא מאמינה שיש תלונות על זה. אני רוצה לשאול אותך, בעצם מה שאתה מספר, זה שבמלונית לא נמצאים רק חולים, אלא גם כאלה שפשוט הגיעו מחוץ לארץ, איך מבודדים אותם מהחולים, שלא ניצור מצב של הדבקה? שאלה מצוינת, שרה, אנחנו מדברים פה על שני סוגים של מלוניות. חלק מלמלוניות הן מלוניות שיועדו ומיועדים לישראלים שמגיעים מחוץ לארץ ולא משנה מאיכן. אני יודע שעושה כרגע בטוס את דרכו לנמל התעופה בגוריון מאתיופיה, עוד מעט הוא ינחת בנמל התעופה לא רחוק מאיתנו. זה חלק אחד מהמלונות. ישנה מלונות, כמו שאנחנו נמצאים כאן עכשיו, שהוא מלון של אנשים שהובחנו כחולי קורונה, שהו כאן את מספר הימים שהם נדרשו, עברו את שתי הבדיקות יצאו שליליות, ואז הם משוחררים. השאלה שלך בהחלט היא במקומה, לכן ההבדלים גם בין שני בתי המלון. למשל, במלון ניר עציון, בצפון, כאשר אתה נמצא שם, כשכולם חולים, הם יכולים לעשות להם תפילה מרוכזת, יכולים להיות בחדר האוכל ביחד, יכולים לצאת למסדרונות ולהינפש. לעומת זאת, במלוניות הללו של אנשים שבאו לבידוד, באמת ייתכן שמצב שאחד מהם, שניים מהם, חלילה, 10 מהם, חולים, וראינו את זה, דיברנו על זה כך גם אמש שנינו, 450% מההדבקות היו מאותם אנשים שחזרו מחוץ לארץ, בלי שהוא יודע, לכן גם נדרש פרק הזמן הזה של השבועיים, לכן מבודדים אותם, חלק מבודדים בבתי מלון של אנשים ששבים מחול, כן. בלי לדעת האם יש להם עכשיו את הנגיף או לא, חלק, כמו כאן במלון דן פנורמה, הובחנו כחולי קורונה. האמת שזה קצת... השיטה של פיקוד העורף היא אותה שיטה. כן, קצת משונה, אני חושבת, ההחלטה שכל מי שמגיע מחול ישר הולך לבידוד באיזשהו בית מלון, כי יש המון אנשים בארץ שהם בבידוד. יש 10,000 חולים, כלומר, נראה לי מוזר, אבל טוב, אולי כל צעד שהוא כדי לנסות לצמצם את ההדבקה הוא טוב. אני אסביר לך, שרה, בצורה הכי מוחשית, סיפור מלפני שעתיים. כן. אני מדבר עם איש ממשרד החוץ, והנתונים של משרד החוץ מלפני שעתיים מדברים על כך שביממה האחרונה מתו 6 אנשים בסין, אותה סין שהדבירה את הנגיף, וכל האנשים הללו, כל 6 הללו, הגיעו מחוץ לארץ. כלומר, סין לא רק שפתחה את הסגרים על היישובים שלהם, על הערים שלהם, על המרכולים שלהם, גם פתחה את הטיסות. ואז אנשים שהגיעו מלימודים או ממקומות אחרים, אנשי עסקים, הדביקו את האנשים, הם הביאו למקרים הללו, לכן בישראל לא רוצים לראות את המציאות הזאת. הם חוששים ובצדק מבחינתם, לפי הנתונים, 450% זה לא מספרים שאפשר לעבור עליהם לסדר היום. אלו הנתונים, אלו המספרים, לכן לטובת כל עם ישראל, יטב להם להישאר. סך הכל התנאים, אמרה לנו קודם אחת שהיא לא רצתה לחשוף את פניה, אמרה לנו, סך הכל אני מרגישה כמו בבית. יש לי פה חדר, יש לי פה אוכל, יש לי פה תנאים, מסדרים לי, אני יכולה להסתובב. כן. יחסית זה בסדר. יחסית זה בסדר, אף אחד לא יצא למלונות החופש, אבל לפחות אלה שנמצאים... נכון, לפחות הם יכולים להגיד שבפסח הם יהיו בבית מלון. נכון. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אודליה ברלין, התחלנו לדבר על גם על הדברים היפים אולי שאפשר להנפיק מהקושי, אבל יש גם קושי, צריך להסתכל עליו, אז... נכון,
זה אין איך להימנע. אני גם חושבת על קושי שאדם חזק זה אדם שהוא גמיש, זה אדם שהוא יודע גם ליפול כשצריך, אבל הוא יודע גם לעלות. כאילו, לכן גומי זה דבר שלוקח לו זמן עד שהוא נקרא, לעומת דברים שנשברים כי הם מחזיקים. אני יכולה להגיד לך שאני רואה גם על עצמי, יש רגעים שהם רגעי שבירה, וגם מסביב, על החברות, התקופה הזאת התחילה במין אידיליה כזאת של חופש, ולאט לאט זה מחלחל, ואני מרגישה את זה בסביבה שלי. אני, מה שאני מצאתי בהגדה של פסח, זה איזה רעיון שאני לא יודעת אם חלמתי אותו, שקראתי אותו אצל רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, ואני לא מצאתי את המקור, זה יכול להיות שחלמתי, אבל שיש כנגד ארבעה בנים, דיברה התורה, שבעצם זה ארבע צורות של התמודדות עם קושי. מה אתה עושה כשיש קושי? אז החכם הוא ישר, הוא שואל, הוא ישר שואל, מה עדות והחוקים? הוא כאילו ישר רוצה להבין מה ההיגיון של הדבר הזה. ואז אומרים לו, אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן. זאת אומרת, אין זמן לשאול עכשיו שאלות. מה שיש, אל תפתיר אחריו, אל תעשה עוד משהו, כאילו, אל תשאל שאלות, אל תחפור. זה הרשע, הוא ישר מוציא את עצמו מהסיטואציה. לא קשור אליו. כן, זה לא שייך אליי, אני מנותק מהדבר. אף אתה הכאב שינה, כאילו, הכה את שינה, תעשה משהו שיגרום לו להרגיש שהוא חלק מזה. והטעם אומר, מה זאת, למה, מעניין למה זה בא, ומה רוצים להגיד לנו. אז גם זה, יש זמן לשאול את זה, וזה לא תמיד זמן ההתמודדות. לפעמים צריך לחכות קצת שהדברים יעברו, ואז רק לשאול ולהבין, כי אנחנו לא מבינים, זה אנחנו. ושאינו יודע לשאול, אני חושבת שזה אדם שאני משתדלת ברגעים, עוד פעם, ההתמודדויות שלי בחיים זה לא ליפול, אלא כשאני נופלת, לדעת להיות כמה שפחות זמן בנפילה ולהצליח למשות את עצמי. אז אני חושבת שאינו יודע לשאול, כתוב את פתח לו. אני חושבת שמי שהוא מתייחס למציאות הזאת, ולא שואל עליה שאלות, לא למה ולא מה החוקים ולא איך ולא זה שלי, לא שלי, אלא פשוט נמצא בתוכה, נפתח לו איזה משהו, כי באמת אני חושבת שכולנו חווים איזה דואליות במצב הזה. כולנו חווים את הקושי הגדול של הריחוק. אני באמת מתגעגעת להורים שלי ולמשפחה, זה באמת, אמא שלי יש לה היום יום הולדת, מזל טוב. מזל טוב, אמא. וזה קורע את הלב המרחק הזה. מצד שני, זה גם פתח לנו פתח לאחים, להכין משהו שזה אף שנה לא היינו עושים את זה, זה סרטון כזה, ולהתחבר בדרך אחרת. בסוף כל מציאות יש לה את הדואליות, ואני אומרת, זה גם ישמע איזה מין כזה נחמה, אבל עוד פעם, זה אזורים שאני משתדלת לחיות בהם, אומרים, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, ואני אומרת, אל תקראו יראת אלא ראיית. הכל בידי שמיים, המציאות הזאת, היא תהיה המציאות, נרצה, לא נרצה, הקורונה פה, אבל מה נראה בה, מה נפיק ממנה, זה כבר בידיים שלנו. כן, והשמחה בסופו של דבר, זה עבודה שלנו. זה מה שמלמד אותנו, באמת. זה לא שאני דאגות לפרנסה ודאגות למה יהיה ודאגות אדירות לעתיד המדינה. אבל גם יש משהו קצת מרגיע בזה שכולנו יחד בסירה הזאת. לגמרי, עכשיו זה צרת רבים, היא הכי השמחה. ואני באמת מאמינה בקדוש ברוך הוא, ומאמינה בעם הזה, שאולי יהיה כמה ש... לא יודעת, לא, מה שיהיה יהיה, אבל אנחנו נדע לצאת מזה, בעזרת השם, בצורה הכי טובה. לחלוטין, ועכשיו אמרת את פתח לו, אז את פתח לירן לוי, שלום. היי, שרה. מה שלומך? מועדים לשמחה. שגים מוזמנים. אז זהו, אז קודם כל צריך להגיד, מועדים זה לשמחה, אנחנו רוצים לשמוח, ואם לא היה את הקורונה, היו חגיגות גם של מימונה במוצאי החג גדולות, והיית ודאי מופיע, אני לא יודעת באיזה קהל, כמו כל שנה, והשנה זה הולך להיות נהדר, זה הולך להיות פה בערוץ 20. בדיוק, פה בערוץ 20 אנחנו הולכים לעשות חגיגת מימונה מדהימה עם מיטב הזמרים והפייטנים, אליה ואב, הפייטן של המדינה, וביחד עם אבי דלוונטי, שהוא פייטן מרוקאי, ועוד כל מיני אורחים. יש לנו את הרב לוגסי מבת ים, שהוא גדל בחצרו של הבבא סאלי.
אז קודם כל הולכת להיות פה חגיגה מדהימה. כל השולחן הזה, שעכשיו הוא שולחן חדשותי, מה שנקרא, כן, כן. הולך להיות שולחן... מחוטה, יש לי פה כל הזמן, אני מנקה, שלא תחשבו. זה נכון, זה כן. נכון. גם אני הבאתי כזה. כן. אבל השולחן הזה הולך להיות כולו עמוס בעוגות מרוקאיות. אז אני קודם כל מזמין את כל הצופים של ערוץ 20 להצטרף. אתם מבינים אבל מה קורה? לי נותנים להגיש כשאין פה כלום על השולחן, והוא בא כשהכל יהיה פה עם... בגלל זה אני ככה, שרה, לא. יכול להיות שאתה תראה אותי כאן, אני לא יודעת אם תיתנו לי לפיית פיוטים, אבל יש מצב. באהבה, קודם כל, לפיית ולשמוח השנה בכלל, כאילו, הולך להיות סגר, מדברים על זה שהולכים להרחיב את הסגר. אז לא הולך להיות איזשהו, לא הולך להיות איזשהו חגיגות מימון ההמוניות. לא נעבור מבית לבית, לא יהיה תרבחו ותסעדו, אבל יהיה פה, מה למשל תשאיר? זרוק לנו איזה משהו. אז ככה, גם אני וגם הפייטנים, השיר הכי מוכר, שהוא בכלל לא מרוקאי, הוא טוניסאי, אבל כולם חושבים שהוא מרוקאי. נו. למולדת שוב אירוני, צהלי בת יפפיה, למולדת שוב אירוני, צהלי בת יפפיה, בתוככת אל משכני, שם על ארץ המוריה, ערופה אשכונה, להרחיקה נדור. טוב, על זה אתה תמשיך, ואני אספר לכם שאני אשמע את זה, ואנחנו נצא לפרסומות, כבר חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו עם קצת אלכוג'ל, ואני רוצה לומר שלום ליעקב מעוז. שלום רב, אני שמח לדבר. דוקטור יעקב מעוז, החברה למתנסים, עושה גם בתחיית הלשון הארמית, זה דבר מעניין, ואנחנו לא באים לדבר על הארמית עכשיו, אלא למנהג שהיה ביהדות כורדיסטן, שהיה כשקימו ביהדות כורדיסטן, בפסח, בחול המועד, נכון? אז כמה דיוקים. אוקיי, יאללה. אחד, העניין הארמי בהחלט קשור לזה. אנחנו יוצאי ארץ אשור, או אם תרצי יוצאי ארם נהריים, ולא ממש קורדים כפי שהדביקו לנו. Mm-hmm. מפני שהקורדים המקומיים הם מוסלמים שמדברים שפה אודו-אירופית, mm-hmm. קורמנג'ית, ואנחנו עם שמי שמדברים שפה שמית ארמית, אנחנו גם יהודים, מה לעשות? כן. אז בזה אנחנו נבדלים, וההגדרה היותר מדויקת היום זה או יוצאי ארם נהריים או יוצאי ארץ אשור. מתי היו חוגגים את חג הסהרן, חג האביב של יוצאי ארץ אשור? אחד על אחד כמו עם המימונה. ממש יום אחרי, בעצם באיסור חג. איסור חג פסח, מוצאי שביעי של פסח, היו מגיעים השכנים הגויים, ומציעים להם את החמץ הראשון. כמו שעושים מופלטה, אנחנו היינו עושים איזה לחם כזה אפוי על סאז'. זה הסהרנה. כן. ביום שלמחרת, בסהרנה עצמה, היו יוצאים לחג הטבע. בדיוק כמו במימונה. כן. זה חג טבע, זה חג אביב. הרי מה קורה ליהודים במשך זמן ארוך שהם בחורף, ושם באזור ארץ אשור, בערים, החורף היה הרבה יותר קשה. הם היו חנוקים בבתים. אבל הם היו צריכים לצאת, והגויים היו יוצאים כבר בראש חודש ניסן. לכן העם האשורי עד היום חוגג את חג שנקרא אקיטו, שזה ראש השנה שחל באחד בניסן כפי שחל אצלנו במשנה. והפרסים חוגגים ב-25 במרץ את חג הנוירוז, שזה שוב חג אביב. שוב היציאה בעצם מהחורף אל האביב. אבל היהודים המסכנים לא יכלו לצאת כי הם צריכים לעסוק בניקיונות לפסח. נכון. אז הפקק השתחרר, מתי? באיסרו חג פסח, ביום המימונה. מקסים. אז זה בעצם הקשר בין המימונה המרוקאית... למרות שגם אני קורדי, או לא קורדי, נשדידן. נשדידן. אני בדיוק כמו. מה זה גם נשדידן? גם אבא שלי וסבא שלי היו דוברי ארמית, והנש זה אנשים, דידן זה שלנו. הוא יכול לספר לך על זה קצת יותר ממני. הנש. כאילו אנשי שלומנו, בדיוק. מה אנשי שנקרא. אנשי שלומנו. זה מדהים, אני שמח לשמוע את זה, אני רק רוצה לומר. ואני מנחה את זה המרוקאי, את המשדר המרוקאי. כן. באמת, אז לא, יכול להיות שכל מה שאנחנו... אנחנו עושה נשדידוד מערכות, ואנחנו נחגוג פה את הסהרה. מה שיהיה אוקיי. במקום מילה על הנשדידן. סהרנה, צריך להגיד. סהרנה. סהרנה. מילה על הנשדידן, היהודים לא רצו להזדהות על פי הקטגוריות של הגויים. והם קראו לעצמם האנשים שלנו.
והלשון הייתה הלשון שלנו. לישן דידן או לישן הדני. זה תלוי בדיאלקט. אוקיי? נש דני, לישן הדני. נש דידן, לישן דידן. וכך הלאה. עכשיו, בכל זאת, אנחנו רואים שבארץ חוגגים את הסערנים בסוכות, נכון? אז כאן מה קרה? תסביר. הגיע הזמן לעשות תיקון היסטורי. קדימה. ואני אומר... תיקונים היסטוריים זה בתוכנית שלי. כן. אחיי האהובים והחביבים, המרוקנים, עשו עוולה קטנה בדרך. הם דחקו את רגלי יוצאי ארץ אשור, שנקראים קורדים בטעות, דחקו אותם מהאביב לסתיו. המרוקאים אשמים בזה? יש בזה משהו, תראי. הם היו פשוט יותר אולי. הרבה. הם היו פשוט יותר, אנחנו היו מעט, הנשדידן. בלי שום ספק, הכוח היה בידיהם, ולכן יוצאי ארץ אשור הם מטבעם ענבים, וויתרו. אני חושב ש... תראה, היום שוחחתי עם שניים מהמנהיגים של מורשת יהדות המזרח כן. בימינו. פרופסור מאיר בוזגלו ופרופסור חביבה פדיה. שניהם אמרו, הלב היהודי מספיק רחב כדי להכיל את שתי החגיגות באותו יום. ואתה יודע מה הולך לקרות? כן. כאן בערוץ 20, אתה הולך להזכיר את הסערנה במימונה, והנה, זה, החגיגות המשותפות יתחילו כאן. אתם לא יודעים כמה שאתם מסמכים אותי. יופי. שאני רוצה לומר ככה. בלית רעיון טוב. אין שימה אחת, כאשר אנחנו אומרים תרבחו ותסעדו, כן? אנחנו מוסיפים סערנה ברכתה. סהרנה, ברכתה. אתה תזכור את זה? בטח, ואנחנו נגיד, מה כפילק? צ'וונילה, נכון? מה כפילק זה מה שלומך בשפה הארמית. יפה מאוד. אז הנה עשינו כאן תיקון. דוקטור יעקב מעוז, תודה רבה. אני רק רוצה להגיד משהו. כנסו בבקשה לפייסבוק ארמית שפה יהודית שנייה, או ליוטיוב יהודי ארץ אשור. ארמית יהודי ארץ אשור. אז הנה, כל מי שמבקש ללמוד עוד קצת ולהבין ולהכיר, תודה רבה, דוקטור יעקב מעוז. תודה רבה ללירן לוי. תודה. תודה לכם שהייתם איתנו, שיהיה מועדים לשמחה, חג שמח, וכבר על חשבון המימונה והסערנה, אני מאחלת לכם, תרבחו ותסעדו, ו... סערנה ברכתה. סערנה ברכתה, תודה.